יאיר נתניהו שכינה את המשטרה שאתה מופקד עליה כשר לביטחון פנים גסטאפו ושטאזי, זה היה כשהוא נחקר בתיק 4000. מה דעתך, השר ארדן? אריה, יאיר נתניהו הוא לא איש ציבור. לא, אני לכן אמרתי יאיר נתניהו, לא אמרתי בנו של, לא אמרתי בנה של, אמרתי יאיר נתניהו, זה השם. הוא לא איש ציבור. דעתי על דברים שהוא אומר היא לא רלוונטית. מה שכן רלוונטי זה איך זה שכל התמלילים יוצאים בשנים האחרונות אל כלי התקשורת. אתה מסכים עם זה? אתה לא מגנה את זה שאדם, אזרח ישראלי, אזרח ישראלי ששמו במקרה יאיר נתניהו, ובמקרה דווקא לגביו זה מגיע לכלי התקשורת? אבל מה דעתך על הדברים שהוא אמר? אני מגנה את זה שתמלילי חקירות של אנשים מודלפים באופן חלקי ואינטרסנטי, והעורכים בתקשורת שמים את מה שנוח להם. ועוד פעם, ויאיר נתניהו גם לא אדם ציבורי. מה שחשוב פה זה ההדלפה והעבירה הפלילית של הדלפת חקירות, ומדוע לא חוקרים אותה בשנים האחרונות. אבל זה שומרים על המשטרה שלנו שהיא גסטאפו, זה זניח. סליחה? זה שומרים על המשטרה שלנו שהיא גסטאפו, זה זניח. אני לא צריך להוכיח כאן את הגיבוי שלי למשטרה כל פעם.